ואומר, אני נמצא עכשיו בפרק, ביחזקאל פרק ל"ח, תקשיבו מה אומר הנביא. דקראתי עליו, טוב פה אתם מכירים, ביום ההוא ביום בוגוגו על אדמת ישראל. אנחנו לא מכירים, אני רוצה שהרב גם לטובת אלה שלא מכירים, להגיד. משם, כן. אבל לפני שהרב עושה את זה, צופים יקרים, אולי בפעם האחרונה, אני מקווה אה, אה, לכם. את האפשרות לשתף את השידור הזה. תשתפו את השידור, שזה יגיע לכמה שיותר יהודים. כפי שאומר לנו המקומל הרוסף ביטון, אנחנו במערכה לא פשוטה, מלחמה על הבית. אנחנו צריכים כמה שיותר יהודים שישמעו ויהיו איתנו ויתחזקו ויתעוררו. כי מה רב, מה הזכות של אותו אחד שמשתף את זה, ומה הזכות של אותו אחד ששומע את הדברים הללו? אני אומר לך, כל מי ש... תקשיב, כתוב כל מי שינצל זה כל הכתוב בספר. אומר הנביא במהלכים, מי, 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 מי כתוב בספר? יש לקדוש ברוך הוא איזה ספר שהוא מי שיהיה כתוב בספר הזה, הוא ינצל ב"גוגו ומגוג. מי זה הכתוב בספר? הוא אומר, הנביא במלאכי, כל הכתוב בספר, כתוב וייכתב, אז נדברו יראי השם, איש אל רעהו. עכשיו, מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מדברים ביראת שמיים, בהתחזקות, בתורה, בתפילה, בשבתות, משפחה, בזוגיות, שכל אחד יתחזק, בכיבוד האישה, בכיבוד... אנחנו מדברים עכשיו בדינמיקה של התחזקות. אז נדברו יראי השם, איש אל רעהו. ויקשב השם. ויכתוב ספר זיכרון לפניו לחושבי השם וליראה שמו. יש לו ספר שכתובים שם האנשים האלה. כל מי שמשתף את השידור הזה, כל מי שהוא חלק מזיכוי הרבים, הוא חלק מהספר הזה. הנביא מבטיח לו שבגוג ומגוג הוא ינצל. אז תשתפו את השידור, בואו נעביר הלאה לכמה שיותר יהודים את הדברים החשובים של המקובל על יוסף ביטון מתוך ספרי הנביא. אם שיתפתם את השידור, מה שנשאול לכם זה לסמן לייק. כל לייק שאתם מסמנים, אוטומטית אתם חושפים את השידור לעוד קהלים, לעוד יהודים שנמצאים שם ברחבי הרשת וזקוקים לדברי אלוקים חיים, יש פה הוראות איך להתנהג, מיד הרב יספר לנו מה השלב הבא במלחמה הזו, עברנו את רפיח, מה הולך להיות בצפון, הדברים האלה כתובים בתוך הספרים הקדושים, וזה מה שהולך להגיד לנו הרב, אז תשתפו את השידור, תסמנו לייק, וכמו שהרב אומר לנו, בכל שידור, כשאנחנו כותבים, אומרים משהו, אנחנו מביאים את זה לידי ביצוע, אז סכסכתם מצרים עם מצרים, עזה עם עזה, ברוך השם זה דבר שהתחיל לתפוס, ארה״ב התעוררה, התחילה לעשות מלחמה שם, זה אמר, זה... נגע עכשיו לחזור עכשיו בשידור חי כל העם ישראל וסכסכתי מצרים ומצרים נסכסך את ארצות הברית עם איראן, נסכסך את ארצ... ארצות הברית עם חיזבאללה, עם עיראק, עם, עם, עם סוריה, עם רוסיה, לעשות מצב שהגויים מסתכסכים ביניו לבין עצמם, ועם ישראל יושבים לבטח על הרצאה. בתגובות אתם כותבים אין עוד מלבדו. בואו נעשה קידוש השם באותה רשת שבתקופה האחרונה יש לא מעט חילול השם. אתם בתגובות כותבים אין עוד מלבדו. שלושה מילים שכל אחד מאיתנו צריך לשנן ולומר בה, תמיד ובתקופה הזו בפרט. אין עוד מלבדו, כי רק אם השם, כמו שאומר לנו המקובל על יוסף ביטון, רק אם בורא עולם אנחנו יכולים לנצח, אין עוד מלבדו, הרב, אנחנו בחזרה אל הספר. אומר הנביא לנביא. וקראתי עליו לכל הרי חרב נאום אדוני, חרב איש באחיו תהיה. אומר המלבים, מה זה רק חרב איש באחיו תהיה? שאת דוב ישמעאל איש באחיו, לזה אנחנו מייחלים. אחים ואחיות יקרים, בואו נעשה את זה, בואו נוציא את זה בפה. להגיד חרב איש באחיו תהיה, אדום וישמעאל ילחמו איש באחיו. אומר הנביא ביחזקאל, לכן ינמה בן אדם, ואמרת לגוג, כה אמר השם אלוקים הלא אלו ביום ההוא, בשבט עמי ישראל לבטח תדע, תקשיבו טוב, אני עכשיו אומרים שלב אחר. אנחנו גומרים עם הצפון. אם גומרים מה דרום, גומרים עליית הרף הכניסים בדרום, אנחנו עכשיו אומרים מה יהיה לאחר מכן, תקשיבו טוב. אומר הנביא, מה זה בשבט עמי ישראל לבטח? תקשיבו טוב, דברים איומים ונוראים, מה שאומר הנביא. אומר, כאשר תדע שהם יושבים בארצם לבטח, תבוא ממקומך. אתם שומעים מה מה הולך פה? זה נבואה, זה חזקאל, זה לפני אלפי שנים. מתי ישבנו בטח על, ארצ... על ארצנו? מתי היינו מבוססים צבאית, יושבים? לא היה את זה מחורבן הבית, לא היה דבר כזה. היינו פזורים בגולה, יש פה נבואה, אומר הרדאק, באותה שנייה שנשב לבטח על ארצנו ונתבסס. אז יגיע גוג ומגוג. ובאת ממקומך מירכתי צפון. זה לא חיזבאללה, הוא לא האיום. גם לא איראן. הם יעוררו צפונית את העולם עלינו. אומר הנביא, והעמים רבים איתך, הם יגיעו לפה בהמוניהם. רוכבי סוסים כולם קהל גדול וחיל רב. ועלית על עמי ישראל כענן לכסות הארץ, הם יבואו בהמוניהם לכיוון ארץ ישראל, רוצים לכסות את הארץ, לכלות את בית ישראל. מתי זה יהיה? אומר הנביא, באחרית הימים. נביא יחזקאל ל"ח. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא, תהיה ואביאותיך אל ארצי. אז למה כל הסיפור הזה של גוג ומגוג? מה זה הגוג? זה ייחלו גסי הרוח מישראל ומהעולם כולו. מה זה הגוג ומגוג? הגג, הם ילחמו מי יהיה גג העולם. אומר, למען דעת הגויים אותי, ביקדשי בך לעיניהם גוג. זה הדרשנים לא אומרים לעם ישראל. זה צריך לומר לעם ישראל. תדעו לכם שכל מלחמת גוג ומגוג זה נושא עמוק מאוד, שכל מטרתו לקדש את שמועיד בר בכל העולם כולו. הפוך. גוג ומגוג יהיו קטוסטרופות שלמות על אומות העולם, לא על עם ישראל. עם ישראל יעשו תשובה, עם ישראל יתעוררו עכשיו, לפני, בשבעה באוקטובר, <coughs> בצפון, עכשיו, ב... מתעוררים. <coughs> אומר הנביא, תקשיבו טוב, כה אמר השם אלוקים, אתה הוא אשר דיברתי בימים, תקשיבו מה אמר המפרשים, מה זה ויאביאותיך אל ארצי? אומר, אתה תבוא לארצי כדי להחריבה, למען דעת הגויים אותי בקדשי בלעיניהם, שעל ידי המופתים. שאעשה בך, יכירו כולם אל בדיוק כפור. הקדוש ברוך הוא הולך לעשות שפטים בעם ישראל, חס וחלילה, באומות העולם, והשפטים האלה, הם יגרמו מצב שהם יכניעו את הגויים, ואז כל העם ישראל יתעוררו, תקשיבו טוב. למה? כי יראו איך אני שופט את הגויים. הוא מייסר את הפושעים. רבי יונתן היקר מדבר על שבעה באוקטובר, אז אני רוצה לומר לו, תתחיל לדבר על החורבן בעזה, על עשרות אלפי הרוגים בעזה, על שבירת כל עזה, מה זה, מי עושה, מה זה הזעם הזה על עזה, על מה נגזר על עזה להיחרב עד היסוד. בתת קרקעי ומעל הקרקע, העבירות שלהם, השנאה שלהם לישראל, הצער שיציאו רע את עם ישראל, הם יקבלו עכשיו חורבן, אומר הנביא, ואני שופט את הגויים ומייסר את הפושעים, מה חשבתם, לית דין ולית דיין, עולם כמנהגו דווקא, מה חשבתם, העולם גלגל, אתה חושב ככה, אתה יכול לעשות רע, אתה יכול לעשוק את ישראל, לצער את ישראל, לעשות רע לישראל, ואתה תישב על בטה, זה אין דבר כזה, העולם גלגל. רעתך תייסריך, אין דבר כזה שתדעו לכם, אחים וראש יקרים, גם בעם ישראל. אתה לא יכול לעשות רע ולקבל טוב, תשכח מזה. ואם קיבלת טוב זה זמני, זה מהקליפות, אתה תשלם. לי נקם ו... ושלם עלי עוון, זה נביא, זה פסוק. מה חשבתם? אדם מרע על אשתו, מצער אותה, מתגאה עליה, מדבר אליה לא יפה, וזה עולם גלגל, אתה תשלם על זה? אתה מצער את מי שתחתיך, קיבלת תפקיד, לא יודע מה, אדם התנסה, קיבל תפקיד, קיבל, זה. אתה עכשיו מצער, זה מפטר בן אדם, שולל ממנו את פרנסתו, העולם גלגל, זה יבוא אליך, זה יחזור אליך. מה חשבתם? עזה צהלה ושמחה שהחטופים נכנסים על כל החורבן שהם עשו, נו מה עכשיו? כל עזה חרבה. וכך יהיה בלבנון. אם לבנון ימשיכו עם השטויות שלהם ולא יתעשתו ויעצרו וילכו אחורה, הם יקבלו את אותו דבר. לא, מ... לא... לא מצה"ל, מאלוקים. יש פה בעל הבית, לבירה, לזירה. ואנחנו הבובות שמשחקים בתוך הזירה הזאת. תקשיבו טוב. אומר. כה אמר השם העתהו. מה זה עתה? כי גוג כבר יישכח בימים ההם. אומר, אומר, אומר המלבים ש, שכשיגיע גוג פה, אנחנו לא, אין כבר את המילה גוג. מי, אתם מכירים עכשיו מלך גוג? הוא אומר, תראו מה זה רוח הקודש, בימים שלנו כבר יישכח המילה גוג, לא ידעו מי זה גוג. הוא אומר, עד שלא לא ידעו כלל מיהו האומה שנקראת בפי הנביא גוג. הוא שם שמלך גוג. רק כשיבוא על הארץ ויתקיימו דברי הנביא, ידעו מי זה מלך גוג. זה יקרה באחרית הימים. הוא אומר, לא נדע מי זה גוג. עד שהוא יבוא לפה, עד שיהיה התכנסות פה, במלחמה פה, בארץ ישראל, אז שתבינו במה מדובר. תקשיבו מה אומר הנביא, איי איי איי. והיה ביום ההוא בבוא גוג על אדמת ישראל, נאום השם אלוקים תעלה חמתי באפי. תקשיבו טוב, הנושא של גוג זה נושא של גג העולם, מי שולט בעולם. ובקנאתי באש עברתי דיברתי, אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. יהיה פה רעש גדול על אדמת ישראל. יש כל מיני פירושים, אבל יהיה פה בלאגן שלם. תקשיבו טוב. אומר הנביא, ורעשו מפני דגי הים, ועוף השמיים, וחיית השדה, וכל הרמס העומס על האדמה, וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו ההרים, ונפלו המדרבוגות וכל חומה לארץ תיפול. זה הגוג ומגוג, זה המצב השלישי, זה המלחמה השלישית, זו מלחמת העולם השלישית, שתסיים את הגלות, תקשיבו טוב. וקראתי עליו לכל הרי חרב נאו, זה חרב איש באחים שדיברנו, ונשפעתי איתו. פה אנחנו עוברים שלב. אומר, ונשפעתי איתו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מולו. זה לא צהל וזה לא צבא, אנחנו עוברים קומה באותו שלב של ההיסטוריה, אנחנו נעבור לקומה, איזה קומה? אומר, ונשפעתי איתו בדבר ובדם. וגשם שוטף ואבני אל גביש, אש וגופרית אמתיר עליו ועל אגפיו ועל העמים רבים אשר איתו. זה כבר מלחמה להשם בעמלק מדור ודאי, אנחנו כבר נשב צופים, אנחנו עוברים לשלב של הניסים. זה הדרשנים לא מגלים לעם ישראל, שאם נחזור בתשובה, אם אנחנו נתעלה ונעלה מן ונעלה טרפה ונתנהג נכונים מול אלוקים בעבודת השם, שנתקדש, שנזדכך, שנתעלה, שניטהר בעבודת השם, בדבקות בהשם, בה בעזרת השם נתבר, בלימוד תורה, באהבת ישראל, בחסד, בצדקה, נרבה, נמלא את הארץ, נפוצץ אותה בצדקות, בקדושה, בטהרה, בשמירת העיניים, בשמירת הברית, נפור, נמלא את הארץ בתשובה ושבתות ותארת משפחה מה יקרה? ואתה בן אדם ידבה על גוג ואמרת כה אמר השם אלוקים הנני אליך גוג נשים מראש מן שמותה ושבתיך והקיתי כסמאתך וחציך מיד ימיניך אפיל תשמעו מה כתוב פה והנה הנה בא והייתה נאום השם ויצאו שווי ארץ ישראל ובערו וישקו הוא אומר כתוב תראו מה שכתוב פה אומר הנביא, תקשיבו טוב, וקברום בית ישראל למען את, את הארץ שבעה חודשים, שבעה חודשים עם כל הדחפורים, עם כל הטכנולוגיה החדשה, ייקח לנו רק לקבור את המתים, שמה שיגיעו מפה ומות העולם להילחם זה גוג ומגוג. שבעה חודשים רק לקבור אותם. וקברום כל עם ישראל, כל העם, והיה להם לשם יום וכבדי נאום השם יום, ואנשי תמיד וכולי, זה מה שכתוב פה. מה זה כל זה? אחים <חל> <חל> ורעות יקרים, מה זה הדבר הזה? הכל תלוי בנו. איך מסתיים המשחק? איך מסתיים הכדור? אני אומר לכם, כל מי שקשור בתורה וקורא נביאים וחי את, חי, את חיי תורה, הוא מבין שזה יקרה. הוא מבין שבעזרת השם, מה אנחנו כל... מה זה כל... התגדל והתקדש שמרבה, והתגדלתי והתקדשתי. יהיה פה מצב של סוף. יהיה בית שלישי, יהיה פה משיח, יהיה פה, יהיה, יהיה פה גילוי אליהו, אליהו הנביא יגיע, יהיה פה מצב חדש, יהיה פה מצב שנכנסים ליום שבת, נגמור את ששת אלפים שאני אכנס לשביעי, מי יישאר? מי יזכה? מי יהיה חלק מכל הדבר הענק הזה? מכל העם ישראל יושב בתפארתו, מולך על כל העולם כולו. מי יהיה חלק מכל המלכות הזאת? מי יזכה להיות, לראות את עם ישראל יושב וכל אומות העולם, כל הטוב, אני מדבר איתכם עכשיו אחרי שהסתנן, אחרי הסינון, אחרי כל מה שאנחנו מדברים פה בנביא, כל הניקיון הכלל עולמי. יישארו גויים מתוך כל אומות העולם שהם חסידי אומות העולם נקיים. ומואבים את ישראל, אלה יהיו נקיים, שמבינים בגדולת ישראל, אלה יזכו להיות חלק מהגאולה, וביתי בית תפילה יהיה לכל העמים. מה עם כל השאר? כל השאר יאבדו, איך הם יאבדו? זה התהליך שאנחנו חווים אותו היום. אנחנו חווים תהליך של ניקיון של הכדור הארץ. וסכסכתי מצרים ממצרים, יהיה פה עוד בלאגן, אני לא יכול להרחיב אותו, יהיה פה בלאגן עם ארצות הברית, עם אומות העולם, יש פה בלאגן עם רוסיה, יש פה בעיה כלל עולמית. הנושא הכלל עולמי הזה זה ניקיון. הרוע יעזוב את הכדור. זה עליית הרפח, ככל שאנחנו מעלים יותר רפח ניצוצים, הרע יותר עוזב את הכדור, הרע מתפרד מהכדור, ואז נשאר, זה כמו בבן אדם, אדם עובר איסורים, עובר נפילות, עובר קימות, עובר עוני, עובר, עובר זה, עובר בעיות בשלום בית, בעיות עם העניין, הוא מזדכך, הוא עובר צרות, מה, מה עושים לו הצרות? הוא מעלה בהם רפך. הוא עובר, עובר, מתנקה יותר, מזדכך יותר, מתעלה יותר, הוא נהיה אדם טוב יותר, הבית שלו נהיה טוב יותר. יש כאלה, לא צריכים לעבור את האיסורים, את הבעיות עם זה, הם עושים את זה בתורה. הם מתגברים על היצר הרע, הם מרבים בתורה, הם מרבים בצדקה, הם מרבים בתפילה, אז הם לא צריכים לעבור צרות פיזיולוגיות. כי הם עושים את העליית של הרפר, אומר בעל הסולה, בתורה ובמצוות, ואז הוא נהיה טוב יותר. אותו דבר, כל כדור הארץ עכשיו עובר. הוא עובר תהליך של ניקיון, זה משהו נסתר שחווה כדור הארץ. אני אומר לכם, כל הרעים, כל הרוע, כל השנאה, כל הקיטוב, כל הפירוד, כל מי ששונא, כל מי שהוא פרוד, הם יחוו קטסטרופה. אני אומר לכם, אני אומר לכם את זה במילים הכי עדינות שבעולם. יהיה פה מצב של בירור כלל עולמי, אני אומר לכם, הרפח האלה של הניצוצין, עולים והם יוצרים את המיטה, כל מי שהוא ברוע הוא נפסד, הוא נעלם, הוא הולך. וכל מי שבטוב ונשמע